האינפלציה זינקה בשנה האחרונה, וכולנו משלמים את המחיר. במוצרים שעולים יותר, בשירותים שהתייקרו, בריבית שהקפיצה את החזרי המשכנתאות וההלוואות. האם ממשלת ישראל נערכה כראוי להתפרצות האינפלציה? מבקר המדינה מצא שיעד האינפלציה שקבעה הממשלה לא השתנה משנת 2003. במשרד האוצר החליטו שלא להכין תוכנית מגירה יהודית להתגברות האינפלציה, כיוון שלא צפו שתהיה בישראל התפרצות אינפלציונית חריגה. הממשלה מעבירה תקציבי רכש למשרדים השונים ותומכת בפעילותם של אלפי מוסדות ציבור, אבל המבקר מצא שהתקציבים והתמיכות הללו אינם צמודים באופן אוטומטי למדד המחירים לצרכן, וכשהאינפלציה עולה, ערכם עלול להישחק. כשבנק ישראל העלה את הריבית בניסיון לבלום את האינפלציה, הבנקים עיקרו בהתאם את החזרי המשכנתאות וההלוואות, אך לא העלו את הריבית על הפקדונות בשיעור זהה. המבקר מצא שהחוסכים זכו רק ל-60% מהתוספת בגין עליית הריבית. אינפלציה גבוהה פוגעת בצמיחה הכלכלית, וגם בעולם מתמודדים עם הבעיה הזו. באירופה פעלו הממשלות להוריד מחירים של מוצרים או שירותים מסוימים, להגדיל את ההכנסה של אוכלוסיות פגיעות ולהגדיל את הכנסות המדינה כדי לממן את הצעדים האלה. ואצלנו, הממשלה הורידה רק את מחירי האנרגיה והדלק. מבקר המדינה ממליץ למשרד האוצר להיערך לעלייה נוספת באינפלציה, תוך מתן תמיכה לאוכלוסיות ראויות לקידום שנפגעו כלכלית. המבקר ממליץ לפיקוח על הבנקים לבצע פעולות שיבטיחו כי הבנקים לא ינצלו את עליית הריבית כדי להרוויח רווחי עתק על חשבון החוסכים. לקריאת הדוח המלא, היכנסו לאתר משרד מבקר המדינה,